הנשמה. איזה זכות. שלום עליכם. איזה זכות להיפגש ככה אחרי החגים. פלא גדול. מתחילים שנה חדשה, מתחילים מבראשית. המון, המון מקומות. שלום עליכם. נקודה שרציתי לגעת בערב זה נקודה של כאבים עתיקים. כאבים עתיקים זה משהו שהוא מאוד מאוד חזק והוא פועל בתוכי. להגביה את הווליום? תודה. הנה, ככה יותר טוב? תודה, תודה שאמרת לי. הנה. אז בעצם החגים, מי שככה חווה את החגים, לא יודע למי יצא לחוות את החגים השנה, אבל יש איזשהו שלב, אצלי זה קורה עד עכשיו כל שנה, אולי שנה הבאה זה לא יקרה, אבל יש איזה שלב מסוים במהלך החגים שאתה בעצם מרגיש חוויה ממש של הזדהות עם קומפוסט, ריקבון טוטלי. אתה מגיע לממש היעדר האישיות שלך לחלוטין, ואתה ממש מרגיש כמו איזה יצור נרכב, בלי פיסת זיכרון איך היית פעם. זה יכול לתקוף אותך החלק הזה בראש השנה, ישר על תחילת הזה, ליפול שמה, ואתה יכול להחזיק מעמד במרוץ הזה, ופתאום לקלוט באמצע שאתה שר צילם, בלי ה... בלי העמוד הזה שהחזיק אותך במהלך החג. או שזה יכול לקרות לך בחג הסוכות, בדיוק בזמן שהתורה אומרת ושמחת בחגיך. אתה מסתכל באיזה פרצוף של שלום עליכם. של הרבינה כזאת, כמו שאומרים. מהכבדות, ואז אתה מבין שאתה בעצם עברת תהליך של ריקבון מאוד מאוד עמוק, ואחרי ריקבון מגיעה צמיחה חדשה, התחלה חדשה, אבל אין לזה ביטוח לקטע הזה. בעצם במהלך החגים זה באמת תקופה מאוד מאוד מיוחדת שאנחנו יוצאים מהשגרת חיים שלנו, גם במובן הכי פשוט, אנחנו פשוט יוצאים מאיך שהייתי, מאיך שהתרגלתי לפגוש את החיים שלי, ואני מוצא את עצמי באיזשהו שלב פשוט בלי הגנות, חשוף, רגיש, מי שיכול להגיד לי משהו, אני יכול להתחיל לפקוד במקום, או להיעלב ממשהו שבמצב רגיל אולי לא בכלל לא הייתי שם לב אליו, אבל פתאום עכשיו זה נכנס בי כמו חץ ללב. זה מעורר בעצם מקומות של כאבים עתיקים. וזה בעצם משהו שרציתי לגעת בו, כי הכאבים העתיקים האלה הם פוגשים אותי לא רק במהלך החגים, במהלך החגים הכל בעצם עובר לפול ווליום, אבל גם אחרי החגים יש בי חלקים מסוימים במהלך היום והשבוע והחודש שאני נכנס למקום של כאבים עתיקים. כאב עתיק זאת אומרת משהו שאני, הוא לא בהכרח קשור למה שקורה עכשיו בהווה, זה משהו הרבה יותר עתיק שמדבר אליי, שכרגע אני פשוט בתוכו, אני
בתוך הדבר הזה, והוא חזק ממני, הוא שואב אותי עמוק, לתוך עומק של כאב. יש פסוק בירמיה, כי שתיים רעות עשה עמי, נקרא את זה מעדף, נלך על זה, כי שתיים רעות עשה עמי, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. עשו שני דברים לא טובים, אחד זה עזבו אותי מקור מים חיים, והשני זה בשביל לחצוב בורות בורות נשברים. אני בעצם, כשאני מאבד את המרכז שלי, אז אני גם מתנתק מהמקור של המים החיים, ואני גם קולט שמה שמוביל אותי זה פשוט בורות נשברים שלא יכולים להכיל שפע, לא יכולים להכיל טוב. זאת אומרת, הכאבים העתיקים האלה שפשוט מסובבים אותי לכיוון מטה בצורה מאוד מאוד שיטתית, הם גורמים לי להחריב את המערכות יחסים שלי עם הילדים שלי, או בזוגיות, או עם עצמי. אני רודה בעצמי בפרך. כאבים עתיקים זה יכול להתבטא בכל מיני צורות. זה יכול להתבטא בדיכאון, במלנכוליה. זה יכול להיות בחוויית אשמה נורא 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 חזקה שמורידה אותך, או האשמה שמאוד מאוד חזקה ומורידה אותי. חוויית עצבים ומתח מאוד מאוד מותחים שגורמים למתיחת אור הפנים, או איזה מין מרק מבעבע בכל מיני חוויות קשות בת אחת. זאת אומרת, כל הבליל של הרגשות, גם אשמה, גם כעס, גם עצבים ביחד, באיזה מין חוסר אונים וחוסר יכולת לפעול. הדברים החזקים ביותר שגורמים בעצם להווה שלי לא להיות, זה הכאבים העתיקים. הם מתלבשים בכל מיני מקומות, ואין לי בעצם אפשרות להיות שמח כשיש לי אותם, עד שאני לא נותן להם את המענה שלהם. גם לתת להם את המענה שלהם זה לא כזה דבר מובן מאליו. אני מנסה לשבת בהווה ולאכול משהו, או לדבר עם בן אדם שאני אוהב, או סתם לחייך, אבל הכאבים העתיקים האלה הם חזקים ממני. הם מתלבשים בעבר שלי והם מתלבשים בעתיד שלי. הם מתלבשים בעבר שלי בצורה שפתאום אני מתרפק על העבר ואני אומר, וואו, זאת הייתה תקופה, חבל על הזמן, איזה תקופה זאת הייתה. זה לא באמת קשור לתקופה שזאת הייתה. או שאני מסתכל על העבר ואני מסתכל עליו באשמה נורא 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 גדולה, שבגלל זה הכל נדפק אצלי בחיים, שלום עליכם, בגלל הנקודה הזאת. הכאבים העתיקים הם יכולים להתלבש לי בעתיד, בעתיד כציפייה מאוד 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 גדולה. העתיד שלי אומר לי, למה אתה לא עורך דין? אומר לו, אני לא יודע. למה לא למדת כלום? אני לא יודע. אני לא למדתי כלום. עכשיו איך תהיה עורך דין? אני לא יודע איך אני עכשיו עורך דין. עכשיו זה כבר מאוחר מדי. הוא מושך אותי עם ציפיות כאלה ואחרות שמחיבות לי. הוא מזכיר לי בן כמה אני. והוא מזכיר לי את כל הדברים שלא הספקתי לעשות. בעודי מגיע לגיל הזה. אבל אם אני אוציא את הכאב הזה מהכיסוי שלו, אני אגלה שזה כאב עתיק. זה לא דיבור באמת מהעתיד שלי. זה עדיין דיבור של הכאב העתיק. למעשה העבר שלי והעתיד שלי עושים קונספירציה נגדי. העתיד שלי נותן לי כל מיני דרישות נוראיות לאיך אני אמור להיות וכמה אני לא שמה. והעבר שלי אומר לי, טוב, אתה גם לעולם לא תוכל להגיע לשמה. כי נדפקת בעצם. ולא קיבלת את המזון שהיית אמור לקבל. ההורים שלך לא נתנו לך את מה שהם היו צריכים לתת לך. בגלל זה אתה כזה דפוק.
ואין לך דרך לשנות את זה. זה הקרמה שלך. האוויר והעתיד, העבר והעתיד עושים נגדי קונספירציה, ואז אני פשוט חווה את המרק כאב הזה שאני מבעבע בתוכו, וגורם לי בעצם להיות בחוסר עונין מוחלט. אני לא יודע מה לעשות עם החיים שלי בכלל. אני רק מוצא את עצמי פשוט כואב, והכאב הזה הוא מתחיל להתפשט בגוף שלי, בנפש שלי, מתחיל להתפשט, ובעצם לאט לאט, כמו בסרטים האלה המצוירים, מי שזכה לראות, שאתה לאט לאט בסוף זה נעלם ונהיה שחור, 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 עד שנהיה רק פרצוף של מישהו אחד, ואז פליק, גם הוא נעלם. זה הכאב העתיק, הוא פשוט, אתה פשוט נבלע בו, בתוך חוויית הכאב העתיק. אני מזהה את הכאב העתיק, אני רואה שבעצם הוא מאוד מאוד עתיק. והוא גורם לי לשתיים רעות, הוא עושה איתי, כמו שמובא בנביא. הוא גורם לי לעזוב ובעצם לאבד את הקשר שלי למצפן הפנימי שלי, מקור מים חיים. ובעצם הכלי שלי הוא נהיה סדוק, והוא לא מצליח להכיל את האהבה שכבר יש לי. כשבעצם לבנות מערכות יחסים זה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. אני לא יכול לבנות מערכת יחסים מתוך כאב. כאב לא מוליד אהבה. צינור של היעדר חיים לא יכול לעבור דרכו חיים. פלא גדול. ככה מהשילוח הוא מגלה את הסוד הזה, שצינור של יאוש לעולם לא יכול להביא לך חיים. אני הרבה פעמים באיזה מין מחשבה שאני אומר, טוב, אם אני אהיה את הכאב הזה, משם תצמח הישועה שלי. איזה מישהו ירחם עליי וייתן לי עבודה. מישהו ירחם עליי ויתחתן איתי. אני מוצא את עצמי בעצם מציאות של הכאב הכי עמוק, ואז אני אומר, על מי אני עובד? ככה אני לא יכול למצוא עבודה. וככה אני גם לא יכול למצוא אהבה, כי זאת לא דרך הבריאה. דרך הבריאה היא שהאהבה מולידה אהבה. אני לא יכול למצוא אהבה אם אני לא אוהב. והנקודה העמוקה היא בעצם לאחות את הכאב העתיק. כיוון שזה כאב עתיק, זה בעצם פוגש אותי, זה הרבה מעבר לדרישות חיים שלי. הדרישות חיים שלי והזיכרונות עבר שלי הם בעצם תירוץ לאפשר לכאב הזה להיות. זה תירוץ מאוד מאוד משכנע, הם מאוד מאוד הגיוניים, הם מאפשרים להיות באיזה מלנכוליה כבדה מאוד שתקועה בתוך האדמה, אבל בסופו של דבר זה תירוץ, שלום עליכם, לא לחיות בהווה, לא להיות אדם חי. הנקודה היא שאני רוצה לזהות את הכאב ולא ללכת שולל אחרי הלבושים של הכאב, לא ללכת שולל אחרי בעצם התירוצים, אחרי הסיבות האלה. זאת אומרת, כשאני מגלה שאני מאבד שעות יקרות בחיים שלי על כאב, וכל פעם אני מאמין לו, לתירוץ שלו, כל פעם אני מאמין לעתיד הזה או לעבר הזה, כל פעם אני מאמין לדרישות האלה, שאם אני אמלא אותם, אז באמת יהיה לי טוב. אני מפספס את הנקודה, כי הנקודה היא עצם הברות הנשברים, עצם הכאב. ברגע שאני לא מגלה את הכאב, אני רודף אחריו. אני חופר ברות נשברים, אני חופר במקום הלא נכון. אני בעצם מחפש במקום הלא נכון, במקום שהוא עדיין ממשיך לא להכיל את האהבה. והאהבה שיש לי, אני לאט לאט מוצא את עצמי מאבד אותה. הנקודה שלי קודם כל לזהות, בשביל לחזור למקור של החיים שלי, שזה בעצם הבקשה שלנו בתחילת השנה הזאת, להחזיר לעצמנו את המקור של החיים שלנו. אז קודם כל אני רוצה לגלות את הכאבים העתיקים
כמו שהם. זאת אומרת, להוריד להם את כל הלבושים, להוריד את כל התירוצים, להוריד את כל הבגדים של ה... של ה... של הכאבים העתיקים האלה. לדוגמה, אם הכאב העתיק מתגלה לי בצורה של ביקורת נורא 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 גדולה לבן אדם הזה, אני יכול, שלום עליכם, אני יכול לשים את הדגש על הביקורת שיש לי עליו, או אני יכול לשים את הדגש על זה שיש בתוכי המון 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 ביקורת, המון רעל. כשאני שם את הדגש על הבן אדם שלידי, אני שם את המשקל שלי על הדבר הלא נכון. כשאני חוזר בעצם לדבר הפשוט, לנקודה הפשוטה, אני מנסה לזהות את הכאב העתיק. לנסות את הכאב העתיק, לזהות אותו, זה התחלה משמעותית של היכולת לרפא אותו. איך אני מזהה את הכאב העתיק? אני לא מנסה לפתור אותו. הכאב העתיק, הדבר שהוא הכי רוצה שאני אעשה, זה שאני אנסה לפתור אותו. תחפור אחרי הבור הזה שאני מבקש ממך. אני מוצא את עצמי עוזב את האנשים שהכי אוהבים אותי, וגם שאני הכי אוהב אותם. אבל אין לי טיפת פניות אליהם, אני לא יכול להיות פנוי אליהם, כי אני בעצם פשוט בדיכאון מהחיים של עצמי. אני מרגיש בערך עצמי נורא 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 נמוך, וזה מפעיל אותי, זה גורם לי לעשות את הצעדים הכי לא בריאים שיכולים להיות לי. אני רוצה להרגיש את הכאב העתיק כמו שהוא. איך אני מרגיש את הכאב העתיק כמו שהוא? קודם כל, אם אני אעצום עיניים, אני יכול להרגיש אותו נמצא בתוך אחד מהאיברים בגוף שלי. לפעמים אני מרגיש אותו בתוך הגרון. לפעמים אני מרגיש אותו על הלב. לפעמים אני מרגיש אותו בתוך הבטן. לפעמים אני מרגיש מתח גדול בכתפיים. או ברגליים. קודם כל לנסות לגעת בגוף במקום שנתפס עליו הכאב העתיק. הכאב העתיק הוא כמו נגף ממש. הוא מקום שיושב בתוכי והוא תחנת מידע שאני לא רוצה שהיא תוביל את החיים שלי יותר. בשביל זה אני צריך קודם כל לגלות אותה. בשביל לגלות אותה אני שם לב קודם כל באיזה איבר זה נמצא, ואני משתדל לתת תשומת לב לאיבר הזה, לתת תשומת לב לכאב הזה. דוגמה, אם הכאב נמצא על הלב ואני אשים את היד על הלב, אז אני לאט לאט אתחיל לפקוט אותו, להפשיר אותו, או אני אשים את היד על הגרון, או אפילו בלי היד, רק לשים את הלב. אני רוצה לתת לכאב הזה את המקום שלו. ככל שאני מתרגל את זה, אני מתרגל ריפוי מאוד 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 עמוק. ההפך מהריפוי הזה זה לנסות לפתור את הכאב עם הדרישות שלו. זאת אומרת, לנסות לתקן את הבן אדם שלידי עם הביקורת שאני מגיע אליו, או לתקן אותי עם הביקורת שאני מגיע אליי. לדוגמה, אם אני, הדימוי גוף שלי מאוד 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 שפל, ואני חושב שהגוף שלי הוא נראה מאוד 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 לא טוב, הטעות הכי גדולה שאני יכול לעשות זה ללכת למכון כושר. זה הדבר האחרון שאני אמור לעשות, כן. למה? כי זה אקט של חוסר אהבה. אני ממשיך את החוסר האהבה הזה ואני ממשיך להדגיש אותו. הריפוי לדימוי גוף קשה זה להתחיל לאהוב את הגוף שלך עכשיו, כמו שהוא. להכיר אותו, ללמוד אותו, לאהוב אותו. כשאתה תאהב אותו, הוא כבר יגיד לך איך לטפל בו נכון. אתה לא יכול להגיד לו. פלא גדול. ברגע שאני לומד לאהוב את מה שנמצא לידי, הוא כבר יכול להתחיל להגיד לי. אבל כל עוד אני פועל מתוך המקום של הכאב עצמו, ואני לא מפענח מהו הכאב עצמו, אני ממשיך לחפור לי בורות, בורות, נשברים, שהם גם לא מכילים את המים שיש לי כבר. יש לנו בעצם שני דברים. אחד זה נביאה, והשני זה שפע קיים. נביאה זה שאני מחובר לאיזה טוב שהוא כל הזמן מזין אותי. אני יכול לפגוש מערכת יחסים שבה יש לי נביאה, משהו שם זורם, משהו טוב, משהו טוב קורה שם, משהו אמיתי. זה נקרא מקור מים חיים. ויש שפע קיים, שזה בעצם מציאות שיש לי המון דברים שהם שפע קיים, למשל בריאות,
זה שפע קיים. זה שאני מצליח לנשום, זה שפע קיים. זה שיש לי חברים, זה שפע קיים. זה המון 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 דברים טובים. וגם הדברים האלה אני יכול לאבד אותם, אם אני ממשיך ללכת עם הכאב שלי, בלי להצליח לראות מה קורה מסביבי. לאט לאט אני מאבד קשר עם המערכת שנמצאת מסביבי. והתפילה שלי הגדולה היא להחזיר את הדבר לקדמותו. זאת אומרת, לרפא את הכאבים העתיקים. פלא גדול. בפרשה הזאת, הפרשה הראשונה שפותחת את התורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. איזה פרשה, פלא גדול. מובא שיש שם את עץ החיים ועץ הדעת טוב ורע, ויש שם סיפור מאוד מאוד לא סימפטי. כידוע, אדם וחווה הם מסתבכים לחלוטין עם עץ הדעת טוב ורע, ויש שם גם את הנחש. והאמת שמאוד מאוד קשה להסביר את הסוד ולגעת בסוד של עץ הדעת טוב ורע ושל עץ החיים, כי יש לנו מלא מלא לשון הרע שמענו על כולם, על כל החבורה הזאת, גם על הנחש, גם על עץ הדעת טוב ורע. אז כבר בעצם זה קשה לגעת בכל הדבר הזה. אז בשביל לגעת בעניין הזה חייבים לנקות קודם כל את מה שלמדנו שנה שעברה על עץ החיים ועץ הדעת טוב ורע. זה משהו שאני משתדל כל שנה כשאני מתחיל את התורה מחדש. אני משתדל כמה שאני יכול, כמה שאפשר, לשכוח את מה שלמדתי שנה שעברה על הדברים האלה. כי אם אני אזכור את מה שלמדתי שנה שעברה על הפרשה, אז אני לא אצליח ללמוד את הפרשת שבוע. זה מין דבר כזה שקורה. אני כבר יודע מה קורה שם. ואם אני יודע מה קורה שם, אז היא לא תפתיע אותי. אז יש עניין להצליח לשכוח את הדברים האלה. אם אני אשאר עם המידע שקיבלתי מהמורה בכיתה ג' על פרשת בראשית, אכלתי אותה. אכלתי אותה קשה מאוד. זאת אומרת, עברנו כמה דברים, וכיוון שעברנו כמה דברים, בהכרח התורה שלמדנו היא גם כן השתנתה. אז הפסוק הזה אומר ככה: ויאמר אדוני אלוהים, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ועתה פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם. איזה פסוק, פלא גדול. השם אלוקים אומר, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ואתה פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם. אם אני לא חוקר את הפסוק הזה, זה נשמע שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד חסר ביטחון מהפסוק הזה ככה, אם אני לא חוקר אותו כמו שצריך. ואנחנו יודעים בראיות ברורות שהקדוש ברוך הוא לא מפחד משותפים. כמו שכתוב, שלום עליכם. איזה זכות. הוא לא מפחד משותפים, כמו שכתוב, אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם. זאת אומרת, אני לא מפחד שכולכם תהיו אלוהים. אז מה הלחץ? יש בזה סוד גדול. הן האדם היה כאחד ממנו. יש בעצם אחד ממני ויש כאחד ממנו. יש פה סוד גדול. בעצם המסע שהבורא רצה שיקרה הוא שאדם יאכל מעץ החיים ואחרי זה יאכל מעץ הדעת טוב ורע. אם ננקה את הדימוי שלנו על עץ החיים ועץ הדעת טוב ורע וניגע באיזה נקודה מסוימת, עץ הדעת טוב ורע הוא נוגע בנקודה עמוקה מאוד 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 ויקרה מאוד מאוד מאוד. עץ הדעת טוב ורע הוא לא עץ רע, הוא עץ הדעת טוב ורע, הוא עץ של חוויות. חוויות כל כך חזקות שכשאתה חווה אותם אתה בהתקשרות עצומה איתם, מלשון והאדם ידע את חווה. אתה חווה את הרע, אתה חווה את הטוב. פלא גדול. עץ החיים
זה עץ שכל העניין שלו זה חיים. הקדוש ברוך הוא רצה שכשאדם יהיה מוכן, הוא יאכל את עץ החיים, הוא יחיה את עץ החיים, ואחרי זה הוא יאכל את עץ הדעת טוב ורע. לומדים את זה בכתבי המקובלים, כתוב שהוא חיכה שתהיה שבת, ששבת היא בחינת עץ החיים עצמו, ואז הוא יוכל לשחות את הפרי לתוך כוס ולקדש עליו של עץ הדעת טוב ורע. זאת אומרת, קודם כל הוא ייכנס לשבת, שזה תודעת עץ החיים, ואחרי זה הוא יוכל לפגוש את עץ הדעת טוב ורע. כשאני פוגש את החוויה שלי, והחוויה שלי הופכת להיות הדבר הפנימי שלי, אז בעצם החוויות שלי הופכות להיות המצפן של החיים שלי. חוויתי דברים טובים וחוויתי דברים רעים, והדברים הרעים כל כך עוצמתיים וחזקים, שמתחילים לאט לאט להנחות לי את הדרך. הכישלונות שלי מגלות לי מי אני, והן אומרות לי אם אני אצליח לעשות את זה, כי אני קולט שלא הצלחתי לעשות את זה כשהייתי אז קטן, או בגיל זה או בגיל זה, נכוויתי כשהייתי בגיל הזה ובגיל הזה, וזה סוגר לי את הגורל לכל החיים. זה מה שהולך להכתיב לי את כל החיים שלי, את העתיד שלי, כי זה קרה, כי נפגעתי. אין בן אדם שלא נפגע. יש לנו כל מיני פגיעות, חלק מהן מוכרזות כטראומות שיופיעו בחדשות, אבל אצל כל בני האדם יש פגיעות, גם כאלה שלא יופיעו בחדשות. גם הפגיעות שלא יופיעו בחדשות, הן פגיעות שיכולות לתקוע לי את החיים לחלוטין. לחלוטין. הן פגיעות שאני מאמין להן, שהאמון שלי בהן גורם לי לאבד את האמון בחיים. אם אני נותן לעץ הדעת טוב ורע להיות הנקודה הפנימית שבתוכי, המצפן שבתוכי, אז הסתבכתי. אז המפגש שלי לחפש אחרי הנצח, זה יהיה פשוט להנציח כל הזמן את הכאב, ואכל ממנו וחי לעולם. זאת אומרת, רק זה חסר לי, אמר הקדוש ברוך הוא. חסר לי שאת הפציעות האלה, הבן אדם הזה ינציח לנצח. זה יהיה זוועה. הוא יערוס את כל גן עדן ככה. זאת אומרת, לא יהיה חוויה אחת בריאה, כיוון שכל הזמן הכאב שהיה, הוא מה שהולך להנחות. הבגידה, חוסר אמון, התשטוש. אי אפשר לתת למקום של החוויה להיות מה שיוביל אותי במהלך החיים. אי אפשר. החוויות שלי זה דבר מדהים. עץ הדעת טוב ורע הוא עץ, אחלה עץ שבעולם. באמת, עץ נפלא. עץ משנה תודעה, שמי שהיה אוכל אותו, היה זוכה בעצם לחוות חוויות טובות וחוויות רעות. אבל הוא לא יכול להיות המצפן שלי. המצפן שלי חייב להיות עץ החיים. פלא גדול. מובה, יש דעה שאומרת שעץ החיים, אדם לא היה מוזר לא לאכול אותו כשהוא הגיע לגן עדן. לא היה צריך להזיר אותו, כי עץ החיים היה העץ הכי פחות מפתה שהיה בגן עדן. יש דעה שאומרת שלעץ החיים לא היה בכלל פירות, כי זהו עץ החיים, זה הענפים. אתה אוכל את הגזע, אתה תופס לך איזה חתיכת גזע ושם בו ביס. זה הטעם של החיים. הטעם של החיים זה החיים. עץ הדעת טוב ורע זה הפרי. כדי להצליח לתרגל את עץ החיים, אני צריך להתחיל לתרגל תקופה שאני משחרר את הפרי, שחרר תוצאות, בן אדם. התוצאות האלה דופקות לי את החיים. התוצאות האלה ששמתי לעצמי, ששמו לי, שהעולם שם לי, האשמה הזאת, זה מצפן לא טוב. זה מצפן שהורס לי. התוצאות האלה בדיוק גורמות לדבר עצמו לברוח ממני כמו מאש, כי אני מרחיק אותו בכל צורה אפשרית. אני חייב לתרגל יכולת ללמוד לחזור לעץ החיים. עץ החיים אומר לי, תחיה, תחיה, תחיה. אל תחכה לפרי, נשמה. הטעם של החיים הוא פה בגזע. הוא פה בענף. הוא פה בכאן ועכשיו. הוא פה בהיום. הוא לא נמצא במחר. כל עוד אתה מחכה למחר, אתה מחכה לפרי שיצמח מהעץ, וזה אומר שאתה עדיין עוד לא תרגלת מספיק את עץ החיים. יש לי עניין גדול להצליח לתרגל בחזרה, שלום עליכם, את המפגש שלי מול עץ החיים. המפגש שלי מול עץ החיים בהתחלה הוא נראה לי מפגש אנמי. אין לי טיפת פניות למפגש הזה.
אני לא פנוי אליו. בדרך כלל שאני לא פנוי לעץ החיים, אני גם לא פנוי לאנשים שאיתם אני חי. האנשים שהכי קרובים אליי, זאת אומרת, האנשים שאיתם אני גר, או החברים שלי, או הילדים שלי, או בן הזוג שלי, או ההורים שלי, או אני עצמי. אין לי טיפת סבלנות לזה. טיפת סבלנות אין לי לעצמי. כי אני כל הזמן מחכה למה הולך לקרות, ולמה זה לא קורה. מה דפוק בתוך המערכת הזאת. יש לי בעצם עניין גדול לתרגל מפגש עם עץ החיים. הכאבים העתיקים הם עץ הדעת טוב ורע. הם פוגשים אותי עם עץ הדעת טוב ורע, ואלה הם הכאבים העתיקים. בעץ הדעת טוב ורע יש המון כאב, יש גם המון חוויות טובות, אבל מה שקורה זה שהכאב הוא כל כך חזק שהוא מתחיל להנחות לי את הדרך. ואז בעצם יש לי בקשה פנימית להתחיל לתרגל חיים. ראה חיים עם אישה אשר אהבת. אתה קולט חוויה, תראה איך אתה הופך את החוויה לחיה, לחיים. איך אתה מחזיר את מרכז החיים שלך שזה יהיה המצפן. זאת אומרת שמרכז החיים שלי, שזה היום יום, לא יהיה פחות חזק מהרצון שלי בתוצאות. אני יכול לרצות דברים שיהיו איתי בעתיד, זה אחלה. אבל אני צריך לרצות אותם מתוך המקום שבו אני מונח. אני צריך לרצות אותם מתוך מציאות שאני חי. אני חי. כשמה שאני רוצה כל כך חזק, כשזה בעצם גורם לי להיות מת, זה אומר שמה שאני רוצה, הוא מגיע מעולם התעתועים, מהכאבים העתיקים. ואני חייב לשים את האצבע שלי ולגלות בעצם שזה כאב עתיק. פלא גדול. פלא גדול. עד שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת טוב ורע, הם לא שמו לב שהם ערומים. היה משהו בעצם במקום החשוף, במקום החי, שהוא אפשר להביא את הדבר כמו שהוא. עץ הדעת טוב ורע, הוא מביא אותי לעולם של רבדים. ומיד אני פוגש את הדברים מולבשים בתודעה של עתיד או של עבר. אני בעצם מגלה שהכל עם כיסויים, אני אשכרה מאמין לדרישות שלי. אני באמת חושב שאם הבן אדם שלידי יהיה בן אדם יותר טוב, אז יהיה לי שקט ממנו. לא יהיה לי שקט ממנו. כי אין לי שקט מעצמי. משהו בתוכי מחרסם אותי כל הזמן. אני באמת חושב שאם אני אשלים את החיסרון שמחכה לי, אני אדם שמח יותר. אבל בעצם אני אראה אותו דבר עם הדבר עצמו. וכנראה שגם לא יהיה לי טוב עם הדבר עצמו, אם לא טוב לי עם עצמי. הבקשה שלי לרפא את עצמי, היא בקשה לחזור לאכול את עץ החיים. אני לא יכול לאכול את עץ החיים כל עוד אני אכול בעץ הדעת טוב ורע, והוא המצפן שלי. אני מאמין לו והוא מנחה לי את הדרך. ובאופן קבוע אני עוזב מקורות של מים חיים, ואני חוצב בורות נשברים, מערכות יחסים שהן לא מחזיקות מעמד. אני מוצא את עצמי מסתגר יותר ופגוע יותר. יש לי בקשה בעצם לתרגל מפגשים עם עץ החיים, ולתרגל מפגשים עם עץ הדעת טוב ורע. עץ הדעת טוב ורע כל הזמן מדבר דרכי. איך אני מתרגל מציאות שאני מחזיר אותו למקום שלו, אני נזכר שזה זה. זאת אומרת, אני לא הולך אחרי הציווי שהמערכת נגף הזאת מצווה אותי. תקן את הבן אדם הזה שלידך, הוא בן אדם לא טוב. אם תתקן אותו, הוא יהיה טוב יותר. אני שומע את הקול הזה, ואני אומר, אוקיי, אז מה את רוצה שאני אגש אליו עכשיו, ואני אגיד לו בעצם להשתפר, להיות בן אדם יותר טוב? פעם חבר סיפר לי שהוא למד באיזה ישיבה, והיה שם איזה בחור חמוד, שהיה עם שיער ארוך וניסה ללכת ללמוד בישיבה הזאת, ואנשים צדיקים היו בישיבה הזאת, אמרו, כזה בחור חמוד, חבל שיש לו שיער ארוך, בוא נשפץ אותו. והם אומרים לו כל יום, תקשיב, מה יהיה עם השיער?
מה יהיה עם השיער? מה יהיה עם השיער? יום אחד הוא עשה להם הפתעה, לקח את הדברים שלו, השאיר את הכיסא ריק, והשאיר להם את השיער הארוך שלו על השולחן. שאלו מה יהיה עם השיער, קיבלו את השיער, ברוך השם. כשאני משגע את השכל לבן אדם שלידי, הוא באמת יכול להשתגע בסוף. זה באמת קורה. אני באמת יכול פשוט להוציא את האדם מדעתו. זה פלא גדול. במקום ליהנות ממה שקורה, במקום לחוות את הבן אדם שלידי, במקום להתענג מרגעים, אני פשוט ממית אותם בידיים. אני יכול להרוס מערכת יחסים טובה שהייתה לי מרוב לחץ, שמא היא תיגמר. אז אני גרום לה להיגמר, באופן ודאי. אני מפחד שהבן אדם הוא לא יחזור אליי, כי התקשרתי אליו פעם אחת, והוא עדיין לא חזר אליי. שלחתי לו הודעת וואטסאפ, הוא לא חזר אליי. לא עלו שתיים כחולים כאלה, אני רואה שלא עלו. אבל אולי מצד שני הוא מאלה שהמתוחכמים, שיודעים להפעיל את התוכנות האלה, שיראו שזה אפור, הוא בכל זאת רע. לך תדע. אז אני מתחיל לשלוח לו עוד אחת, ועוד אחת, ועוד אחת, ועוד אחת, ועוד אחת, ואז הוא אומר, תקשיב, האמת, זה לא מתאים הקשר בינינו. אה, חבל. בעצם הקשבתי לציווי של המערכת ממסר שתקועה בתוכי, של כאבים עתיקים, במקום לשמוע שזה כאבים עתיקים, במקום להבין שעכשיו אני עובר חרדה. אם הייתי יודע שעכשיו אני עובר חרדה, יכול להיות שהייתי עוזב את הבן אדם הזה בשקט, והולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לקבל איזה טיפול ממישהו, ללכת לחבר, לדבר איתו על זה, סתם לבכות, לצעוק, או לצעוק אפילו על מישהו שאני לא מכיר, אבל לא על בן אדם שאני מכיר. חבל להרוס קשר עם בן אדם שאתה מכיר. פלא גדול. פלא גדול. יש לי עניין ללמוד לתרגל את זה, להיזכר שזה הכאב העתיק שלי. איך אני מזהה את זה? אני קולט שאני בלתי נסבל. אבל מה זה קשה לגלות שאתה בלתי נסבל? איך אתה מגלה שאתה בלתי נסבל? הבן אדם שלידך בדרך כלל יגיד לך את זה. בכל מיני צורות. פשוט תאמין לבן אדם. כשהוא אומר לך שאתה בלתי נסבל, פשוט תאמין לו. אם הוא אומר לך, תקשיב, אתה בלתי נסבל, תגיד לו, אוקיי, תודה שאמרת לי. אני בעצם, זה מבקש ממני לחזור לעצמי, לחזור לכאב הישן, לכאב העתיק שנמצא בי. הוא כל כך עתיק שהוא מזמן עץ הדעת עוברה. הוא כל כך עתיק שעוד לפני מזמן המלכים הקדמונים שנשברו, לפני מלוך מלך בישראל, זאת אומרת ההנהגה האלוקית שהייתה עוד לפני שנברא העולם, הנהגה של תור שהיא שוברת אותי, שהיא סודקת אותי, שהיא בתוכי. עץ הדעת טוב ורע הוא עצמו הכאבים העתיקים שמפעילים אותי, והם המצפן שלי שאני צריך להחליף. חוויות זה דבר מדהים, זה לא יכול להיות המצפן שלי. יכול להיות שנכשלת 2,000 פעמים באותו דבר, זה לא אומר שאתה צריך להפסיק לעשות אותו. זה כן אומר שיכול להיות שאתה צריך לחקור אותו, ודאי צריך לחקור את זה. אבל לא יכול להיות שהחוויות שלי, הם יגידו לי זה קרמטי. לא יכול להיות שהחוויות שלי, הם יגידו לי זה הגורל שלך בן אדם. אתה כזה. אם העבר שלך כזה, אז גם העתיד שלך כזה. כי זה מה שקורה בעצם. זה הדיבור שאני מקבל. זה לתרגל את עץ הדעת עוברה. לתרגל את עץ הדעת עוברה, זה כל הזמן להבין במקומות שאני מוצא את עצמי בלתי נסבל כלפי עצמי, כלפי הבריאות, גם כלפי הקדוש ברוך הוא יותר סבלני מכולם, אבל אם אני אשים לב, אני מוצא את עצמי גם בלתי נסבל כלפיו. לחזור למקום של הכאב, לחזור לכאב העתיק ולהמשיך אליו נשימה. אם אני יודע לבכות, אם לא נהרס לי המנגנון הנפלא הזה שנקרא לבכות, תבכה את זה. אם אתה לא יודע לבכות, אז כדאי לחזור ללמוד לבכות בחזרה. אבל עד אז תצעק את זה. אבל תהיה שם עם זה. תגיד זה זה. זה לא אף אחד אחר. תגיד את זה במילים. אני מלא באלבון. אני מלא בכיפוח. אני כל כולי אור, כמו שאמרה לי איזה מישהי נחמדה.
חידשה מהשיר הזה. אני מוצא את עצמי כל כולי ביקורתי. זה בסדר, זה הסיפור של החיים שלי, זה לא אמור להתנקות עכשיו בין רגע, אבל אני צריך להבין, להגיד את זה במילים. זה עוזר, זה מרפא, זה מחזיר את עץ הדעת טוב ורע למקומו, שהוא לא יהיה המצפן של החיים שלי. איך אני מתרגל עץ חיים? עץ חיים, אני מתרגל להיות חי. להיות חי זה דבר שאני צריך לתרגל אותו. לאט לאט להוסיף עוד ועוד חלונות של חיים בתוך היום. להתחיל לחיות את היום. אני לא מצפה לחיות עכשיו 24 שעות ביממה. הלוואי, זאת אומרת, אני כן מצפה, אבל אני כן רוצה לנסות להיות בנוכחות של חיים איזה זמן מסוים. איך אני מתרגל עץ חיים? איך אני מתרגל בעצם להיות בחיות, להיות חי ממה שיש לי, מהכאן ועכשיו? התרגול הראשון, שהוא חשוב מאוד, שאני משתדל לעשות את זה פעם בכמה זמן, זה ללמוד להסיר אחריות. פלא גדול. להסיר אחריות זה דבר נפלא. זה מאוד מאוד אחראי להגיד. להסיר אחריות. אם אני אסתכל על זה, אני אראה שהאחריות שלי היא ברוב רובה מאוד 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 אמוציונלית ורגשית. מאוד מאוד אמוציונלית האחריות שלי. זאת אומרת, האחריות שלי היא הרבה מעבר למה שאני בעצם בכלל צריך להיות באחריות. אם אני אחזיר את האחריות למקום בעצם הגיוני, אני אסתכל בעצם האם באמת אני צריך להיות באחריות כלפי הדבר הזה, או שאולי, אולי לא. אני משחרר שקי חול מהמגדל שלי. זה דיבור מאוד מאוד נפלא של אשתי היקרה, שכשאתה מגלה שהכדור פורח שלך צונח למטה, תתחיל להשליך שקי חול. תתחיל לראות איזה דברים הם דברים שאתה סוחב אותם והם מיותרים. העתיד שלנו הוא חתיכת סק רציני שלפעמים אני קולט שיכול להרוס לי פשוט את החיים. וגם העבר שלי, אני לא צריך לא להיזכר או להדחיק אותו. ואני צריך להפסיק לתת לו להיות בנוכחות חופרת כל הזמן במהלך היום, כי זה פשוט מוריד אותי כל הזמן. צריך לתת לו זמן מסוים. בזמן הזה אני אהיה פנוי לעבר שלי, או לרצונות מהעתיד, ואני לא יכול לתת לזה לחרסם לי במוח כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. יש לי כרסום מהעתיד, תכתוב את זה, ואז תשכח מזה, ופעם בכמה זמן תקרא את זה, אבל תפסיק לתת לזה כל הזמן לחרסם לך ככה. תכתוב את זה, תכתוב מה אתה רוצה שיהיה מהעתיד שלך. תכתוב מה אתה רוצה שיהיה לך בעוד 10 שנים, איך היית רואה את זה, אבל תכתוב את זה בצורה אופטימית, לא בצורה הפסימית הזאת שכרגע אתה כותב את זה בראש. ואז לא יהיה לי ככה וככה. לא, בעוד 10 שנים. ובעוד 20 שנה לא יהיה לי ככה וככה. זה כאבים עתיקים שאני בעצם מזהה שהם גורמים לי פשוט ליצור את המציאות שלי מהעתיד. להוריד שקי חול. אני מגלה שהמון דברים שאני לוקח עליהם אחריות, כמו רגשות של אנשים אחרים, הם דברים שמכבידים עליי כל הזמן. אני לא מעז לדבר בסיטואציה חברתית, כי אני לוקח אחריות על איך אנשים ירגישו. אולי הבן אדם הזה ייפגע אם אני אביא את עצמי. זה מאוד הגיוני. זה באמת אחריות מאוד מאוד כבדה שאני לוקח. מה יעשו ההורים שלי אם אני הבן אדם עצמאי? אז אני אמשיך להיות בן אדם לא עצמאי כדי שההורים שלי ירגישו שיש להם משמעות לחיים. זה מצוין. כי אני לא יודע מה הם יעשו אם לא יהיה להם משמעות לחיים. תגיד, נשמה, לא הגזמת עם כל האחריות הזאת? תשחרר אחריות. אין אחריות יתר. אני מזכיר את זה פעם בכמה זמן, כי אני מאוד מאוד מאמין בזה, שאין כזה דבר אחריות יתר. כשאני אחראי על דבר שאני לא אמור להיות אחראי עליו, אז אני לא אחראי על מה שאני אמור להיות אחראי עליו. זה תמיד ככה. אחריות זה סמיכת
זה שמיכה שהיא בדיוק בגודל שלה, מהרגליים עד הצוואר שלי. ברגע שאני אקח אותה לכיוון הצוואר, הראש, אז כבר הרגליים שלי יבצבצו ויהיה להם קר. משהו הולך להידפק מזה. למה אני צריך להיות אחראי? אפשר לחשוב על זה. בן אדם יכול להסתכל, לעבור על החיים שלו ולשאול את זה. על מה אני צריך להיות אחראי? זו שאלה מאוד מאוד חשובה. אבל זאת שאלה שצריכה חקירה. כי על מה שאני חושב שצריך להיות אחראי, על הרבה מזה, אני אומר לך בוודאות שלא צריך להיות אחראי על זה, בלי לדעת אפילו. הרבה מהדברים שאנחנו חושבים שאנחנו צריכים להיות אחראים עליהם, אם נחקור אותם היטב, נראה רגע מה יקרה אם אני לא אחראי על זה. מה יקרה אז? האם העולם מתמוטט? אולי ברגע שאני לא אחראי על התיקון של הבן אדם שלידי, אז הוא יוכל להיות, אני אתן לו פעם ראשונה את הלגיטימציה להיות אחראי על זה בעצמו. אבל כרגע הוא רואה שאני לוקח את כל האחריות, אז הוא אומר, טוב, אני מרגיש שלא צריך אותי פה. יש אותך. אני פה שולי. הלימוד הזה זה לימוד מאוד מאוד גדול, לימוד להשליך שקי חול ולהוריד אחריות. זה תרגול נפלא לעץ החיים. התרגול השני, שהוא מומלץ מאוד, זה להתפנות. פלא גדול. להתפנות. האריזל מביא בכוונות שאחד מהכוונות הגדולות, ככה גם הבן איש חי מביא, הכוונות שלפני התפילה זה ללכת לשירותים, אומר זה להתפנות. פלא גדול. זאת אומרת, אם אתה הולך לתפילה לא פנוי, אז יש מצב שכל התפילה שלך תהיה גוש של רעלים. תפנה רעלים. לך לשירותים, תוציא שם את כל הרעלים שלך, תחזור פנוי. אני מגיע בעצם למשפחה שלי לא פנוי, אז אני מגיע עם כל הרעלים שלי אליהם. אני בעצם מסתכל על היום-יום שלי ואני אומר, למה אני מגיע פנוי? למה אני מגיע בעצם עם פניות? האם אני פנוי כשאני ניגש להורים שלי או שאני לא פנוי? האם אני רוצה להיות פנוי שם? מה שקורה זה כשאני לא עושה את החקירה הזאת של למה אני צריך להיות פנוי, אז אני נהיה פנוי לדברים הכי לא רלוונטיים שאני צריך להיות פנוי, באופן הכי טבעי. אני מוצא את עצמי פנוי לפייסבוק הקדוש, או לוואטסאפ הקדוש. תוך שנייה מישהו שולח הודעה, אני חוזר. דרך אגב, אני לא אומר את זה כדרך משל. אבל ברגע שאני פנוי לדבר לא נכון, אני לא יכול להיות פנוי לדבר הנכון. בן אדם שאני אוהב יקרא לי ואני אגיד לו, רגע, אני בדיוק עסוק במשהו, נורא דבילי. אני אגמור את זה ואני אוכל להתפנות אליך. אם אני אזכור. אם לא תשאיר הודעה ואני אשתדל לחזור אליך בעוד כמה ימים. בעצם היכולת שלי להיות פנוי היא יכולת להבין למה אני רוצה להיות פנוי. אני מסתכל על החיים שלי, אני אומר, אוקיי, אני חי את השבוע שלי. למה מכל הדברים בשבוע האלה אני רוצה להיות פנוי? יש לי שם בתוך השבוע את הילדים שלי, יש לי את אשתי, יש לי את ההורים שלי, יש לי את עצמי, יש לי את התחביבים שלי, יש לי את העבודה שלי, יש לי את הלימוד שלי. אוקיי, אני עובר על זה אחד אחד. ואני כותב למה אני רוצה להיות פנוי, למה אני מבקש להיות פנוי. ואז אני צריך להיות ממש אמיתי ולכתוב דף ליד למה אני באמת פנוי. עכשיו. הרבה מהדברים שאני פנוי אליהם, אני מגלה שאני צריך לעשות מהם צומות כדי לפנות את עצמי למה שאני לא מצליח להתפנות. מה מפריע לי להיות פנוי לדבר הזה? פלא גדול. זה יכול להיות צומות חלקיים. למשל, אני גיליתי עם מתנת הוואטסאפ הנפלא שהייתה פשוט איזה דבר נפלא זה, כל הזמן אתה פותח וכל פעם אתה מקבל איזו הודעה. זה ממש משאיר אותך עם תכלית לחיים. זה נותן לך סיבה לחיות. לקום בבוקר, אתה אומר אולי מישהו חיפש אותי בשתיים לפנות בוקר. כן, זה היה סיבה לי שאלת שתיים. היכולת שלי בעצם להסתכל ולראות כמה אני רוצה להיות זמין לדבר הזה, היא תאפשר לי להיות פנוי לזה. היא תאפשר לי להיות פנוי לזה לפי בחירה, לא לפי זרימה. הזרימות שלנו בדברים האלה
הן זרימות ממש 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 גרועות. כשאני זורם עם הנטיות שלי, אז הן די דופקות לי את החיים בהרבה דברים. הן לא מאפשרות לי פניות באמת למה שטוב. אני יכול לגלות שכיוון שקיבלתי את הערך של העבודה, שזה הערך הכי גדול, אז אני יכול בעצם לעבוד 24 שעות ביממה. זאת אומרת, כל הזמן אני אהיה פנוי למושג הזה שנקרא עבודה, כי עבודה זה קדוש, זה עבודה. זה יכול ללכת על חשבון משפחה, על חשבון חברים, על חשבון עצמי, אבל ברגע שאני אבין שעבודה זה לא קדוש, עבודה זה אחלה דבר, יש לזה זמן בתוך היום שלי, שאני יכול להחליט אם אני פנוי לזה או לא. אני יכול בעצם להחליט שאני פנוי לכל דבר שאני עושה בעולם, אבל אז אני צריך לתת לו את הפניות שלו באמת, את הערך שלו. זאת אומרת שכשאני פנוי אליו, אני לא פנוי לשום דבר אחר בעולם. איזה מתנה מדהימה זה שהבן אדם שלידך, הוא פנוי במעט האחוזים אליך. איזה דבר מדכא זה שהבן אדם שלידך שט למקומות אחרים. אני מגלה את זה על עצמי בהרבה מקומות שאני לא פנוי. הגילוי הזה הוא גילוי חשוב, כי זה אומר שאני לא בעץ החיים. לתרגל עץ חיים זה בעצם לתרגל זמנים ביום שאני נהיה פנוי לאנשים שהכי יקרים לי בעולם, אבל פנוי לגמרי. זאת אומרת, אני מחבא את הפלאפון, ממש. ואני פותח את כל הסנסורים של האישיות שלי להרגיש את הבן אדם שלידי. זה נקרא להיות פנוי. זה התרגול השני של עץ החיים, הכאן ועכשיו. תרגול השלישי זה ללמוד לתרגל עונג שאין בו עונש. כן. זאת אומרת, כיוון שההרגל שלנו הוא לפעול מתוך המון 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 מקומות של אשמה, אז אנחנו, קשה לנו להיחשף לעונג בלי עונש. ג' זה שין פי 100, ג' זה 3 ושין זה 300. עונג מוקצן, אני מיד חוטף עליו עונש. זאת אומרת, אני רוצה ללמוד לאכול גלידה בלי להגיד, אכלתי יותר מדי. בא לי להקיא. לא באמת בא לי להקיא, אני פשוט, יש לי אשמה על זה שאכלתי מלא גלידה. למה לאכול מלא גלידה זה נקרא לאכול יותר מדי? רגע, יש פה עכשיו רגע שיכול להיות רגע של עונג, אז למה להרוס אותו? אני יכול עכשיו בשיא העונג להיות במציאות של אלבון, להיות נעלב מהבן אדם שלידי. ולאבד את כל הרגע הזה שהיה. ואני יכול להחליט שעכשיו זה רגע שאני בוחר בו להיות בעונג. זה תרגול של עץ חיים, פלא גדול. ככל שאני לומד לתרגל עץ חיים, אני נותן לו להיות יותר המצפן שלי בחיים, ופחות לתת למצפן של החיים שלי להיות הבורות הנשברים. יש לנו תפילה גדולה מעומק הלב לאכול גם מעץ החיים, ואחרי זה לעשות קידוש על עץ הדעת טוב ורע. לפגוש נכון את עץ הדעת טוב ורע. אחרי שאני מלא בחיים, אחרי שאני מלא בשמחה אמיתית מעצמי, אני אמצא את כל הפירות הכי יפים בעולם. אבל זה יבוא באופן טבעי. לא בצורה אלימה. לא ככה. לא ככה. הגוף שלך לא יכול להיראות יפה אם אתה לא רואה אותו בעין יפה. הנפש שלך לא יכולה להיראות יפה אם אתה לא רואה אותה בעין יפה. זה הכלל הראשון. לפני שתנסה ליצור מזה תפוקה או מאמץ או דרך, תשנה את צורת ההסתכלות. עץ החיים הוא בלי פירות. הוא ענפים וגזעים ושורשים והכל חיים. פלא גדול. אספר לכם סיפור נפלא שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, כמובן, על רבי אברהם יהושע השיל. איזה שם, פצצה, השתבח שמו. רבי אברהם יהושע השיל מאפתה, האוהב ישראל. מסופר עליו שכשהוא הגיע לגיל די צעיר כבר, הוא יום אחד נפתח לו איזה נקודה, איזה גילוי, ונפתח לו איזה ראייה ואיזו שמיעה מסוימת שלא פתוחה לאף אחד אחר. הוא היה מטייל, והוא היה שם לב לתנועה של העלים ושל העשבים, והוא היה שומע מה הולך לקרות בעתיד. אחרי זה הוא הולך לעיר,
והיה שומע את האנשים הולכים, הוא היה שומע את הכפות הרגליים שלהם דורכות על הרצפה מאוד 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 חזק, הוא היה שומע את זה, והיה שומע את כל מה שהולך לקרות בעתיד, הוא היה הולך לראות, הוא היה רואה את כל מה שיקרה בעתיד, עם אותם אנשים, ועם הילדים שלהם, ועם אנשים שלהם. מרוב שהרגישות שלו הייתה גדולה, הוא כבר לא יכל לסבול את זה, עד שהרץ אל הבית שלו, סוגר את הדלתות, סוגר את החלונות, ומנסה לא לשמוע אף בריאה אחרת. אבל פתאום הוא היה שומע את האיברים שלו, ושומע מה הולך לקרות איתו בעתיד, עם המשפחה שלו ועם הילדים שלו. הכישרון הזה שהפך היה כישרון של רגישות מאוד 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 גדולה, שגרמה לו בעצם להיות במציאות שהוא כבר לא יכל יותר לתפקד. הוא פחד שאם הוא ימשיך עם ההערה הזאת, הוא כבר לא יוכל להיות אמיתי עם עצמו. כל דבר שהוא ירצה לעשות, הוא יראה את הסוף שלו, כבר לא יהיה לו את היכולת בעצם לפעול עכשיו רגע אחד קדימה. עד שהוא התפלל לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, בבקשה ממך, תסיר ממני את המתנה הזאת. הרגישות הזאת, אין לי כלים להכיל אותה. תן לי לחיות את היום, לא את המחר. וככה מובא במעשה, שהקדוש ברוך הוא ברחמיו וברוב חסדיו, ריחם עליו, וגרם לו לחיות את הרגע. יש לנו תפילה גדולה, בזכות האוהב ישראל, בזכות רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שאם זה לא היום פטירה שלו, אז אנחנו איפשהו בזון של זה, איפשהו באזור. מחר? מחר בערב. בזכות רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, בזכות כל האנשים המתוקים, בכל דור ודור, יש לנו תפילה ענקית, ללמוד לאהוב. נקודה. ללמוד לאהוב עוד ועוד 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 חלקים מהיומיום שלנו. לא לתת לתירוץ התבוסה והכישלון בעיניי להרוס לי את החיים. לא עוד. להסכים להיות באמונה שעשה לי כל צורכי עכשיו. שזה מה שאני צריך עכשיו, ואת זה אני רוצה לפגוש. כי אם אני לא אפגוש את זה עכשיו, אני אהיה במרמור עצום על כל מה שחשבתי שאני צריך ומה שאני לא. יש לנו תפילה גדולה לזמן לנו עתיד טוב, אבל לא לתת לעתיד הזה להחריב לי את ההווה שלי, שיכול להיות מביא לעתיד טוב. יש לנו תפילה גדולה להאמין בעץ החיים שהוא נמצא, הוא בתוך הגן, והגן הזה נמצא לנו בתוך הלב של כל אחד ואחת מאיתנו.